בוקר טוב לחבר הכנסת אחמד טיבי. אחמד היקר, אתה רומס לאט לאט את כל מה שקורה במדינה הזאת. אתה התחלת עם מריבות עם שוטרים והפרעה למילוי תפקידם ברחובותיה של ירושלים. אתה המשכת לאחר מכן להחריב רעיונות בתקשורת, כאשר אתה לא נותן למגיש לדבר ואומר אך ורק את מה שאתה רצית לומר. ואתמול הגעת אולי לשיא. אתמול אתה ישבת על כיסא יושב ראש כנסת ישראל, אתה ניהלת את הישיבה, והשתמשת בכוח הזה כדי לרמוס את כבודה של כנסת ישראל, להוריד חברת כנסת מהדוכן נגד התקנות, לעשות דבר, מעשה מכוער ולא יפה, תוך כדי שאתה קורא לעברה קריאות לא נעימות. אחמד טיבי, תשחרר אותנו מאיתך, זה לא נעים לנו, אתה לא מכבד את כנסת ישראל ולא את הממלכתיות במדינת ישראל. אז שיהיה לך בוקר טוב.